לילה טוב, אנחנו בטקט ותפילות, תפילה תמ"ח, אל אחד יחיד ומיוחד. תן שלום לאותם עני הצון שהם מצד מלך המשיח, שהוא עני ואביון, שנאמר בו גלתה יהודה מעוני, בזמן שעומד בתוקפו אדם נקרא, וכשירד למטה נאמר בו ואדם בעיקר בל ילין, נמשל כבהמות נדמו. מצד זה ישראל הם צאן, והוא נאמר בו כסה לטבח יובל וכרחל לפני גוזזיה נעלמה. לפיכך שפכו דמם כמים כבהמות שעומדים לשחיטה, ועלו קורבן על מזבחך העליון. סליחה, ובשעה שתגלה לנו ייחודך יאמר בנו שופך דם האדם, באדם דמו ישפך. דם נשלם ונעשה אדם מיד, וניקיתי דמם, לא ניקיתי, ואדוני שוכן בציון. וכתיב, ידין בגויים, מלא גוויות וכו'. ריבון כל העמים, לייחודך אנחנו מקווים באמת, אשלימנו בצלם אדם, ונשמח בישועתך, אדוני אל תאחר לישועתך, קיוויתי אדוני. אז התפילה היום היא על צון, היא מהזווית של צון, היא עדיין קשורה למלך המשיח, אז זה בעצם הקישור לתפילה של אתמול, שהייתה מאוד משיח. זהו, אלה הם ההקדמות. אז נשמע. אל אחד, יחיד ומיוחד, תן שלום לאותם עניי הצון שהם מצד מלך המשיח. זאת אומרת, עניי הצון זה עם ישראל, והם מצד מלך המשיח. מה הכוונה שהם מצד מלך המשיח? אז אנחנו כבר אמרנו שהמשיח זו נשמה שמאחדת בתוכה את כל כלל ישראל. הרי המשיח הוא מלך, סוף סוף הוא מלך ישראל. ורבי צדוק הכהן מלובלין מסביר שכל המשרות, הזכרתי את זה כבר פעם, שכל הפונקציות הגבוהות בעם ישראל, מלך, כהן גדול, אולי נביא, אני לא זוכר, המלך וכהן גדול לפחות אני זוכר, זה הם בעצם נשמות שמאגדות בתוכם את כל את כל את כל הנשמות האחרות של עם ישראל, מנשמה ייצוגית כזו. אז לכן הבקשה היא פה על עניי הצון שמצד מלך המשיח, שהוא עני ואביון. אז עכשיו על ידי הקישור הזה, אז אנחנו עכשיו מבינים שיש פה גם איזה עניין של עוני, ולכן צריך שלום, ולכן הם עניים, עניי הצון, שהוא עני ואביון, שנאמר בו גלתה יהודה מעוני. מעניין, נאמר בו. הנה, אתם רואים, זה ממש, המשיח זה ממש עם ישראל. הפסוק מדבר על גלתה יהודה מעוני, זה מדבר על, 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 אחרי שגלו עשרת השבטים, מה שיש זה יהודה, וכשבא נבוכדנצר והגלה את השארית, אז גלתה יהודה, זה עם ישראל, קיצור. אבל זהו, אולי גם בדיוק הזה שיהודה, סוף סוף המשיח מגיע משבט יהודה. אז פה יש רמז למשיח, שהוא עני ואביון, כי כתוב פה גלתה יהודה מעוני. כשיש עוני למשיח כביכול, אז יש פה גלות. בזמן שעומד בתוקפו אדם נקרא. אבל כשהוא נמצא במצב המתוקן שלו, אז פתאום זה כבר לא צון, אלא זה נקרא אדם. זה לא אני הצון, לא על המשיח ולא על עם ישראל, שזה אותו דבר, זה נהיה אדם. וכשירד למטה נאמר בו, ואדם בעיקר בל ילין, נמשל כבהמות נדמו. זה המצב של האדם, שהוא עולה ויורד, דיברנו על זה בדיוק לפני איזה תפילה או שתיים, או שמה זה היה אתמול, אני כבר מתבלבל. אז זה שהאדם הוא או למעלה מהמלאכים, או למטה מהבהמות, כאילו אין אמצע באיזשהו מקום. וכשהוא יורד, אז הוא בבחינת בהמה. מצד זה ישראל הם צאן. בירידה שלנו אנחנו נקראים צאן, אגב. זה מעניין.
אפשר להקשות, יש פסוק שאומר ואתם צאן מרעיתי, כאילו שהקדוש ברוך הוא רואה אותנו כמו הצאן שלו, אבל, וזה לא נשמע אז שלילי, אבל כנראה באיזשהו מקום יש כל מיני תארים. כשאנחנו מתוארים כצאן, זה כמו הסגנון, אם כבנים, אם כעבדים. אז גם עבד השם זה דבר טוב בכללי, אבל בפרט כשזה בא בהשוואה לבן, אז אנחנו מעדיפים להיות בן. אז גם פה, אם זה צאן מול אדם, אז אנחנו מעדיפים להיות אדם ולא צאן. מצד זה ישראל הם צאן, והוא, ואז צאן יש לו דברים באמת לא חיוביים, והוא נאמר בו כסה לטבח יובל וכרחל לפני גוזיה נעלמה, יש פה עניין של טבח, יש פה עניין של מין באמת הליכה כצון לטבח, כי הרחל, כשבאים לגזוז אותה, אין לה שום אילמת. אז להבדיל אלף הבדלות, גזיזה מאשר שחיטה, אבל המנטליות הזאת של אילמות כנגד ואי יכולת לעשות שום דבר, לשתוק, כי השתיקה כזאת כנגד מה שעושים לך. לפיכך שפכו דמם כמים כבהמות שעומדים לשחיטה ועלו קורבן על מזבחך העליון. ממש כל הדימויים האלה בעצם אפשר להגיד שהוא כאילו ממיינת, מסווג את כל האיסורים שלנו כל פעם כאיזה משהו אחר. מה היה לנו בתפילות הקודמות? כן, היה לנו את האיסורים במובן של לפני שתי תפילות, במובן של אש, של הסנה וכולי, אבל זה הכל, האש הזאת היא האש המתארת הזאת, אבל היא גם אש של סבל, סיגופים וטעניות קראנו לזה לפני שתי תפילות. אז פה זה בבחינת קורבנות שעולים על מזבח, זה האיסורים שלנו. זה גם סוג של איזה מין טהרה כזאת, או איזה התעלות, אבל התעלות באמת בדרכים הלא סימפתיות. תיקונים לא מהצד החיובי. בסופו של דבר הכל חיובי, אבל זהו, אנחנו מבקשים גאולה ברחמים, ותחזה נעננו בשובך לציון ברחמים. זהו, ועלו קורבן למזבחך העליון, אבל בשעה שתגלה לנו ייחודך, זהו, יש דרך אחרת. לא חייבים את התיקונים האלה, כבר ראינו כמה תפילות כאלה. אבל בשעה שתגלה לנו ייחודך, יאמר בנו, שופך דם האדם, באדם דמו יישפך. כשמי שופך דם, יפה המשחק הזה, כאילו, נשפחת דם, אבל זה כשאנחנו בבחינת בהמה או צון, ולא אדם. אבל כשאנחנו במצב המתוקן שלנו, אנחנו בבחינת אדם, ואז ממילא כבר יש כבר נקמה במי שנגע באדם. שופך דם האדם, באדם דמו ישפך. דם נשלם ונעשה אדם. זה מבריק, כל הכישורים האלה שהוא עושה פה. מיד וניקיתי דמם, לא ניקיתי. כלומר, הכוונה, אני לא אסלח לדם לדם שלהם שנשפך. והשם שוכן בציון. וכתיב, ידין בגויים, מלא גביות, קטסטרופה, נקמה גדולה על מי שהעז לגעת בנו. והסיום, ריבון כל העולמים, איכותך אנו מקווים באמת. השלימנו בצלם אדם, אולי אני אתעכב טיפה. אני כאילו יוצא לי להגיד את זה פה ושם ככה את הדבר הזה. העניין הזה של אדם שנברא בצלם, אז זה נראה כאילו כל אדם הוא נברא בצלם, ככה אפילו יש איזה ארגון מסוים שמשתמש בביטוי הזה. באיזה הקשר של שוויוניות, אבל צריך להבין שצלם זה דבר נרכש, זה מעלה להשיג. אדם נברא בצלם אלוקים, הכוונה שבאמת כל בני האדם, באשר הם אדם, קיבלו את ההכנה, אבל להגיע למצב הזה באמת של צלם אלוקים, זה כל עבודת התורה ומצוות שלנו. זה כל הסיפור הזה זה כדי להיות להיקרא אדם באמת, אדם עליון, להיות כזה שהאויבים שר צילם כשהם רואים אותו, להיות כמו
נאמר שאין אין, אין בהמה תוקפת אדם, אלא אם כן נדמה לה כבהמה, אבל כשהוא אדם אז לא, אז דניאל בגובה הריות, ורבי חיים בן עטר גם כן היה שם איזה סיפור עם הריות, שמכיוון שהוא במצב המתוקן שלו, בדמות המתוקן שלו כאדם, אז, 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 אז המזיקים והחיות פשוט לא נוגעים בו. אז, אבל זה רק מי שהשיג, מי שמשיג, מגיע לדרגה הזאת. לכן הוא אומר פה, לאיחוד חנוכה, באמת השלימנו בצלם אדם. יש שם העניין של השלמה. זה לא איזה משהו טריוויאלי, זה לא משהו מובן מאליו, אוטומטית, כל אדם יש לו את הדבר הזה. זה דבר שצריך להשלים אותו על ידי עבודה. ונשמח בישועתך, אבל לעניין שלנו זה באמת הערת האלף, שתתלבש על אדם ונהיה מדם אדם, וממילא עולים מדרגת בהמה לאדם, וכבר לא נקראים יותר צון, ואז מופנית הנקמה כנגד מי שכן התייחס אלינו כאל בהמה לשחיטה. ונשמח בישועתך, אדוני אל תאכל, שאולך כפית ידוני. זהו, עד כאן התפילה להיום, בעזרת השם נתראה מחר. ותודה שהייתם איתנו, לילה טוב.